היי זוהר, רציתי לשאול אותך על הסדנה, איך היה? היה כל כך כיף, אנחנו שעה אחרי הסדנה ואף אחד לא רוצה ללכת. אוקיי, אתה יכול להגיד קודם כל מי אתה, להציג את עצמך? אני זוהר, אני מנהל ביטל, באנו לכאן ליום גיבוש, אנחנו כאן מהבוקר, עכשיו כבר 3, באמת אף אחד לא רוצה ללכת הביתה. איך הייתה? קודם כל היה מעניין. היה מעניין מבחינת התוכן, היה כיף לבנות את הדיג'ים, היה כיף לנגן בדיג'ים, ניגענו ביחד, התחברנו כקבוצה, יותר, היה פשוט תענוג, ואנחנו, זה כמו להירגע ולעשות ריסט בסדנה הזאת, היה פשוט כיף. תודה, תודה. חום. תודה, וגונן, זהו, שתי מילים על גונן. גונן, 10, פשוט נתן מכולו. השקיע ונתן, ומרגישים שהוא רצה שנלמד ורצה שנצליח להפיק את הצלילים, פשוט היה נהדר. תודה רבה. תודה. תודה.